טוב, ערב טוב. פרות התחייה, פסקה ג' עמוד נ"ב בספר אורות. כשהחיים פורחים, כשיש להם גילויי יצירה ומדע ראויים, אי אפשר כלל שהדעות תהיינה קבועות רק על פי מטבע אחת וסגנון אחד. סידורי הצליון שבהם הולכים תמיד ממטה למעלה, ממילוי של חיים במידה מועטת, ממילוי חיים במידה מרובה, מזוהר קלוש לזוהר עוז ומקין. מה זה אומר? שם הוא בריא, הוא תקין, אז הוא לא קופה על שמריו, הוא מתפתח. והוא לא תקוע בתפיסה אחת, הוא מתרחב, מנסה להשאיר את עצמו בכל מיני כיוונים. אבל כל זה הוא, כשיש להם, עם היצירה והמדע החופשיים, הבסיס היסודי של רוח האומה היחידי. של השאיפה אל הטוב האלוהי מונח בטבע נשמתה. אתה רואה? כלומר, מתי האומה שאנחנו מעסיקים, עוסקים בה, האומה הישראלית דווקא, יכולה לפתוח אופקים, להתרחב ביצירה מדעית, חופשית, שהבסיס העיקרי שלה קיים. הפרנסה הרוחנית הספציפית לה קיימת. ואז יש מקום להתרחבות לתחומים אחרים של יצירה חופשית ומדע. עכשיו, מהי הפרנסה הרוחנית העיקרית של עם ישראל? טוב השם. זה הייעוד שלנו, זה הטבע שלנו, לשם כך נוצר. כל עם ועם יש לו ייעוד, ובהתאם לייעוד יש לו טבע מתאים להגשמת אותו ייעוד. ומה ייעודו של עם ישראל? להודיע את שם השם העולם. זה התפקיד שלו. כלומר, האמריקאים זה לפתח טכנולוגיה, תלקים, לפתח אומנות, וכו'. מה התפקיד של עם ישראל? להודיע שם השם. עם זו יצרתי לי, תהילתי, כספי. עכשיו, כשאנחנו מדברים על דעת השם בעם ישראל, זה לא איזה מדע תיאורטי שעומדים באוניברסיטה, ועושים את תיאולוגיה על תוארי אלוהות. השכל וידוע אותי, נכון? מה זה השכל וידוע אותי? עשות משפט בארץ. דעת השם אצלנו, זה אומר שרצון השם יופיע בעולם. זה אומר שיש איזושהי אומה בעולם, שזה אומה ישראלית, שהחיים הלאומיים שלה מנוהלים על פי רצון השם. חברה צודקת, יושר, בלי פערים, בלי דיכוי, וכמובן, קדושה, טהרה, צניעות. זה דעת השם. וזה התפקיד שלנו, לחולל מהפכה, מהפכה אוניברסלית, להגיד כל האנושות כולה לדעת השם. מה זה אומר בפועל? זה מה שקוראים תיקון עולם ומלכות שדיים. כלומר, אנחנו הסתגלנו למציאות העגומה הזו, שיש רוע, שיש אכזריות, יש דיכוי, משטרים אפלים, מלחמות. זה לא חייב להיות כאן. אפשר לדמיין עולם אחר, עולם של טוב, של יושר, של צדק, שאין שיטת מלחמה בכלל. מי שמדבר כזה, בצורה כזו היום, הוא נשמע אוטופי לחלוטין. אבל זה חזון נביאי ישראל. חזון אחרית הימים. אין יותר רוע בעולם. לא רק אין יותר רוע או במובן החברתי, אין מחלות, אין סבל, אין ייסורים, אין מוות. זה הפרויקט של עם ישראל. ובפרויקט הזה אנחנו דבקים אלפי שנים ומצהירים על כך שלוש פעמים ביום באורות השם לחיי אמיתי. זה המגמה של עם ישראל. זאת הכוונה של דעת השם.
טוב השם בעולם. טוב אדוני לכל ורחמם על כל מעשיו. עם ישראל, שהוא הלבוש של אלוקות בעולם, טובים ישראל לכל ורחמיהם של ישראל לכל מעשיו של אלוקות. זה מה שאנחנו דורשים, זה מה שאנחנו מבקשים, לזה אנחנו חיים, לזה אנחנו רוצים. להביא את הטוב לעולם. יש לנו כישרון כזה. יש ילד נולד עם כישרון מוזיקלי, אחד עם כישרון טכנולוגי. עכשיו כמובן, אם הוא לא יעבוד קשה להוציא לפועל את אותו כישרון, נשאר כישרון גלום. יש בתוך עם ישראל כישרון כזה להידבק בשם. להיות עם של צדיקים. ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה שיש פוטנציאל כזה, זה לא אומר שזה בא באופן ממלאי, אוטומטי. צריך לעמוד קשה מאוד. כל אחד ואחד, באופן פרטי, הוא נאבק נגד הצדדים האפלים, החייתיים שבתוכו. כדי לגלות את הפוטנציאל הזה, וכדי להביא את האומה כולה למה שהיא ראויה להיות ומה שהיא תהיה בסוף. לכל עבודתנו ועבודת השם. לזה אנחנו לומדים מוסר, לזה אנחנו מקדמים את השולחן ערוך, לזה אנחנו לומדים גמרא, כדי לומר לזה דעותינו ודעות נכונות, רגשותינו ורגשות אמיתיות. קווי האופי שלנו, לעצב אותם על פי המוסר. כל זה כדי לגלות את הפוטנציאל הישראל. שטבוע בחי הישראל. בעצם היותו ישראלי, שיוצא מבטן יהודיה, יש בו את הדבר הזה. והדרך להוציא אותה לפועל, זה מה שהתורה מציעה. המצוות, המידות, הלימודים, התפילות. כל זה נועד, זה מהן טכניקה אלוקית עליונה, עצות אלוקיות. עציין דאורייתא כתוב בזוהר. עצה אלוקית מבריקה, איך להוציא לפועל את הפוטנציאל. של היותנו, עם דבק באלוקיו, כדי לגרור אחרינו את האנושות. טוב, אז לכן אני אומר, יצירה ומדע זה חשוב, אבל זה פרפרות לחוכמה, מנה אחרונה. המנה העיקרית בעם ישראל, לימודי הליבה בעם ישראל, זה לעשות את האדם טוב וישר. והם התבלבלו לאחרונה. שזה לאחרונה זה כמה מאות שנים האחרונות. חושבים שהבית ספר, כלומר מערכת החינוך, זה מוסד להקניית מקצוע. אתה צריך להתפרנס, להתפרנס על ג'וב. טוב, היום אי אפשר להיות רק סנדלר או משהו כזה, אתה צריך להיות מהנדס מחשבים או מהנדס אלקטרוניקה, אז לכן צריך לדעת מדעים, צריך לדעת פיזיקה, צריך לדעת מתמטיקה וכולי. קיצור, מגיל אפס, אתה מכוון מטרה כדי שיהיה לך מקצוע. ובחוצפתם, הם קוראים לזה משרד החינוך. מה הקשר בין דבר למשרד החינוך? זה משרד להקניית מקצוע. משרד להפוך אותך חיית טרף שנלחמת בחירוף נפש בג'ונגל של החיים כדי לשחות כלכלית. כשבישראל חינוך זה עוד שם הכוח לפועל את התכונות הטובות שבאדם. לעשות את האדם טוב וישר. ללימוד תורה. ואין תחליף לו. שום תוכן לימודי אחר אין לו את הכוח הזה למגר את הנטיות החייתיות שבאדם, והן קיימות, כי לא נשכח, אנחנו התפתחות מקוף, ככה טוען דרווין ובצדק, אדם בא מהקוף. והקוף הוא לא בדיוק חיית מחמד, לחיים. אגואיסטית, תוקפנית וכו'. אז ברוך השם, התקדמנו, אנחנו כבר לא קופים. אנחנו בני אדם. אבל באישיות שלנו, יש עדיין צדדים קופיים. ובכל רגע, הם עלולים להתפרץ. אתה רואה, אדם שנראה נורמטיבי לחלוטי. מנומס, נבר יפה, הולך עם עניבה וחליפה. תן נאום מרתק על יושר, על צדק, על כל מה שאתה רוצה. נקלע לזה איזה מציאות, הוא מגורי מינית. תוקף בחורה, אונס אותה. ברזריות נורא שם כמותה.
היא מתחננת על נפשה, לא שמה לי. הוא חיה. בדיוק כמו שחתול מתחפר, מתאפר על חתולה ואונס אותה. הוא חיה. ברגעים האלו, הצדדים החייתיים, הקדמוניים שבאדם, צפים. ומי הרוב שהצדדים האלו לא יפרצו? בראתי את הרע, בראתי תורת אבלם. רק הטוב. זה מדע אלוקי מיוחד שנותן לנו את האפשרות להכניע את הכוחות החייתיים של הדברים. ולהעצים את הכוחות הטובים, האידיאליסטיים, העדינים, הישרים, האגונים של הדברים. מאור שבא מרזר לימודה. זה הטוב. לכן בישראל אלו הם לימודי הליבה. אחרים הם חשובים, אבל משניים. מתמטיקה, פיזיקה, כל זה, זה נחמד וזה חשוב, וזה נצחח לנו לא פחות מאשר לעמים אחרים, כי אנחנו גם בני אדם. בנוסף לקומה שאנחנו קומה ישראלית, אנחנו קומה אנושית. ומכיוון שיש לנו קומה ישראלית, הקומה האנושית שלנו היא גם יותר משהו כללת, לכן דורשת עוד יותר התחרבות בענייני מדע ויצירה וכו'. אבל בשום פנים ואופן, הפרנסה הרוחנית הזו לא תהיה תחליף לפרנסה העיקרית, שהיא לימוד התורה. כל זה, אומר הרב, הוא כשיש להם לחיים שלנו, עם היצירה והמדע החופשיים, כמובן, שום דבר נגד הדרמה, אנחנו רוצים את זה, וככל שיחסר לנו בכל עשרת פנים, יחסר לנו בקודש, כמובן שזה נדרש, אבל יהיה להם הבסיס היסודי של רוח האומה היחיד. זה הרוח המפרנסת האומה, ושום דבר אחר. מחפשים כל מיני פתרונות קוסמטיים כדי להתגבר על האלימות, בתוך המסגרות החינוכיות, בכל מיני מקומות. נשים מצלמות, נשים שומרים, ומי ישמור על השומרים. אם אין יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי. אלוהי יראת השם, החיה האנושית מתפרצת. אין תחליף לטוב. זה רוח האומה היחיד. של השאיפה אל הטוב האלוהי, המונח בטבע נשמתה. זה לא דבר נחקש, זה דבר מולד. ככה נוצרנו. זה עם ישראל. זה נמצא בטבע, ואנחנו צריכים להציף אותו לעולם התודעה שלנו. לחיים. עכשיו, אירופה נתייאשה בצדק מאלוהים, אשר לא ידעתו מהעולם. אם העולם לא פגשה, לא זכתה לעמוד במעמד הר סיני, פנים אל פנים עם ריבונו של עולם. אז קיבלו כתפים קטנים מתוך תורת ישראל, את רפרטרציה מזויפת של הנצרות, של האסלאם. אז היא לא פגשה את אלוקים. אז מכיוון שהיא פגשה דבר שהוא קריקטורה של אלוקים, נתייאשה מאלוהים. זה לא דבר אמיתי, זה קשקוש. אירופה נתייאשה בצדק מאלוהים, אשר לא ידעתו מעולם. יחידי אנושיות הסתגלו אל התורה העליון, אבל לא אומה שלמה. כלומר, שאנחנו אומרים שאירופה היא נתייאשה מאלוקים, קרי, נתייאשה מהמוסר, מהטוב, מהיושר, מהאידיאל, אנחנו מתכוונים לקולקטיב הלאומי של כל עם ועם באירופה. כמובן שהיו אנשים בודדים, מה שנקרא חסידי אומות העולם, אנשי רוח, אנשי צדק, תמיד היו, גם לפני מתן תורה, כמו שם ועבר, כמו נוח. אנשים טובים תמיד היו. יחידי אנושות הסתגלו אל התורה האלה, אבל לא אומה שלמה. אין לנו שום אומה בעולם שבסיס הקיום שלה זה הטוב. בדיוק להפך. המחשבה הלאומית, בצרפת, באיטליה, בגרמניה, בארצות הברית. זו מחשבה אגואיסטית פרופר. זאת הסיבה היחידה של התאספותם ללאום. לא עומד מאחורי זה שום מגמה אידאליסטית.
כלומר, מכיוון שקשה לאדם הפרטי לספק את כל צרכיו, אז עושים עסקה, שותפות. אתה תייצר לי לחם, אני אצא לך נעליים. אתה תדאג לבריאות, הוא ידאג לביטחון. ואז כולנו נהנים מהסל המשותף. אז למה התאספנו? זה האינטרס הפרטי אגואיסטי שלי. אין שום מגמה אידאליסטית בלאומיות של העם. ולכן רק עם ישראל הוא גוי צדיק שמרו. הם גוי ארצות ומרישיים. בתור גויים. בתור פרטים, יש פה ושם צדיקים. אבל לא אומה שלמה. עכשיו, איך הורגים אל הטוב? אל הכל. לא תוכל כל אומה ולשון להבין. זה לא נמצא ב-DNA שלהם. וקל וחומר שלא תוכל להטביע בזה את החותם של יסוד קיומה. כמובן הם לא מבינים, על אחת כמה וכמה שהם לא מבססים את אושיות הלאומיות שלהם על המוסר. זה מה שמעניין אותם. רבה. אם כדי לחזק את הכלכלה הצרפתית צריך לפלוש לגרמניה ולגנוב לה את כל האוצרות הטבע שלה, נגיד לי, בכלל המשחק של הלאומיות, אני יותר חזק, בולע אותך. מחר אתה תתחזק, תבלע אותי, בינתיים אני בולע אותך. בכללי. על כן, כשגברה בימינו הלאומיות, בימינו הכוונה ב-250 שנים האחרונות, מאז בערך מהפכה הצרפתית. כשגברה בימינו הלאומיות, כלומר מחשבה לאומית, וחדרה אל תוך מערכת הפילוסופיה, אז האנשי רוח התחילו לדון בסוגיה החדשה הזו של הלאומיות. הוכחה האחרונה, כלומר הפילוסופיה, להעמיד סימן שאלה גדול על כל התוכן של המוסר המוחלט. כלומר, אם עד כה הייתה אב המינה בכלל לדון במוסר מוחלט, כלומר עשיית הטוב למען הטוב ותודו, מה שנכנסה המחשבה הלאומית, שהיא האנטיתזה המובהקת של המוסר המוחלט. לא מחפשים שם טוב, לא מחפשים צדק, מחפשים אינטרס, תועלתנות. כמה שיותר, אוצרות לקבוצה שלי. נכון? משאבים לקבוצה שלי. כלומר, אגואיזם קיצוני ביותר. לא, אז זה תחתית סתרי. אי אפשר לאומיות עם מוסר מוחלט. זה מושגים אנטגוניסטיים. אז המחשבה הפילוסופית היא כבר מתחילה לחפש פתרונות אחרים. טוב, מוסר מוחלט אי אפשר. טוב, שאדם יהיה טוב, כי ככה צריך להיות טוב. זה לא עובר לסופר. כי כולם גדלו על התפיסה הלאומית, והתפיסה הלאומית סלאץ' אגואיסטית, תועלתני. מה אני מרוויח מזה? אז איך אני אשכנע אנשים להיות טובים וישרים ומוסריים? על יסוד מופשט של אהבת הטוב למען הטוב. צריך להסביר למה כדאי להיות מוסרי. כי מוסרי יהיה לך תועלת. מה תועלת? אתה לא תחצף, לא יחצפו אותך. לא תגנוב, לא יגנבו אותך. מוסר תועלתני. מה שנקרא, בז'רגון פשוט של הארמון, מוסר גנבים. וזה מוסר גנבים. שודד בנקים. עבד קשה מאוד, לשדוד בנק. וחמק מכל המשטרה וכו', מגיע הביתה עם החבילה שטרות שלו. גנב ממול. בא באמצע הלילה, גונב אותו. זה לא פייר, אפשר לעבוד ככה. איך אתה תתמודד עם המשטרה, מה אתה גונב אותו? אז הגנבים עושים הסכם ביניהם, שלא גונבים אחד השני. לא פייר. קוראים לזה מוסר גנבים. זה המוסר התועלתני. כל המוסר שאיננו מבונה על יראת השם, על דבקות בשם, אלא רק על תועלתנות, זה מוסר גנבים. למה נפקא מינה? כל עוד שיש לי תועלת. באותו רגע שאני תועלת, אני לא מחויב למוסר. למשל, שני אנשים רבים, הלילה הם באותה מיטה, זה מושך את השמיכה, זה מושך את השמיכה, זה מושך את השמיכה, והיא קצרה השמיכה, מטר 20 ומשמנים. אי אפשר להתכסות. טוב, בסוף יגיד, אנחנו 4 שעות חבים. זה לילה לבן, אנחנו צריכים להירדם. נעשה הסכם. נסתופף, נקבל כל אחד. חצי עם שמיכה, חצי עם הגוף בחוץ, אבל לפחות יש משהו.
מוסכם. אם נרדם, ברגע שהוא נרדם, משהו בסמיכה. כי הרי כל יסוד ההסכם הוא בשביל התועלת. לא, עכשיו יש לי תועלת עוד יותר טובה, הוא נרדם, מה אכפת לי? אני לא כן. אז כל מוסר שאיננו מבוסס על דעת השם, הוא לא מחזיק מאמץ. לא לאורך זמן, ובטח ובטח לא במצבי לחץ. כלומר זה חיים רגועים וכו', אפשר. אבל ברגע שזה נוגע לי ולאינטרס שלי וכו', כמובן שנרמוס ונהרוג אם צריך. בסדר? לכן, הפילוסופיה, מאז שנולדה המחשבה הלאומית הגויית שכל כולה מבוססת על אינטרס של הקבוצה שלי על חורבנה של קבוצה אחרת, היא כבר לא יכולה לעודד את הציבור להתעלות למוסריות טהורה לשמה. נכון? אלא המוסר תועלתני. עוד פעם. על כן, כשגברה בימינו הלאומיות וחדרה אל תוך מערכת הפילוסופיה, הוכחה האחרונה, כלומר הפילוסופיה, להעמיד סימן שאלה גדול. כלומר, האם בכלל, לניטשה, האם בכלל יש מושג כזה של מוסר מוחלט? בטח שלא. הבא באמת לאירופה רק בהשאלה מאת היהדות. מי המציא את הרעיון הזה של מוסר מוחלט? עם ישראל. עושים את הטוב כי זה רצון השם, כי הטוב הוא טוב. כי הטוב הוא יסוד קיומו של עולם. לא בגלל שאני ארוויח משהו. גם המידות. אני מגיד, למה כדאי לא להיות עצבני? אתה עצבני, אף אחד לא יסבול אותך, אפשר, אתה לא פונקציונלי. אז אם אני חי בי בודד, אין שום בעיה שיהיה עצבני. לא מפחיל אף אחד. אתה עצבן, נותן בידה באיזה עץ. אני חייב לי הרגל, לא פוגע באף אחד. אומר רמב"ם במורה נבוכים, האדם הוא יצור מדיני במהותו. כלומר, מה שהתורה דורשת ממך להיות מוסרי, זה לא בת מצד התועלת שבדבר. שאם אתה עצלן, לא תצליח, לכן תזריז. אם אתה לא זהיר, אתה תיקשה, לכן תזהיר. התועלת. לא. כדי להידבק בשם. כדי שתהיה עטור במידות אלוהים. תגיע לעולם עליון, עטור במידות אלוהית. זה לא מצד התועלת של הדבר שאתה מוסר. כשאתה לא מוסרי, אתה מושחת. כשאתה לא מוסרי, אתה מנותק מריבונו של עולם. ולדופקה בו, שמצווה דאורייתא, וכי איך אפשר לדבק בשכינה, לא אש אוכלה, אלא ידבק ממידותיו. מהו רחום, אבטה רחום. מהו חנון, אבטה חנון. הקדוש ברוך הוא באינסופיותו מגיע לעולם במסלולים מאוד מדויקים. הוא מגיע לעולם במידת הרחמן. מתי רחמן? הרי שיש לרחמנות האלוקית על מה לחול. היא עוברת דרכך, היא מיוחה עלה לעולם. זה נקוד בשם. זה מטרה עצמית. זה לא תועלת כדי להיות יותר פונקציונלי בחיים. זה המוסר המוחלט. מי המציא את הרעיון הזה? עם ישראל. גויים אף פעם לשמות את הדבר הזה. אז ברגע שהם התחברו לדתות כמו הנצרות והאסלאם, שזה גניבת אורות מישראל. אז הגיע פה ושם רעיונות כאלו של מוסר מוחלט. אבל מכיוון שזה לא מתאים להם, זה לא יחזיק מעמד כזמורת זר, הם יקיעו את זה, וחזרו למוסר התועלת. למה הלאומיות ולא מוסרי למי שלא שומע לפי התורה, כביכול? לגויים אתה אומר? כן, למה מה הבעיה שיהיה לי טוב, שיהיה לסביבתי טוב? מה זה לאומיות? זה אגואיזם. בוא נלך בהדרגה, כדי שתבין. האגואיסט הכי מסריח של העולם. אני, כל האחרים לעזאזל. זה מגיל אותך? נכון? מתאים זמן. זה אנוכיות. אנוכיות זה אגואיזם. תרגום מלועזית. בעברית אנוכיות, מלועזית אגואיזם. נכון שאתה מחזיק את האף, אם אתה שורש מישהו כזה, תורס כולם, חומס את כולם, לטובתו. אתה שונא אותו דבר כזה. אז זה האגואיזם הכי קיצון, הכי מסריח. אדם יכול להרחיב טיפה את האגואיזם שלו. אני ואשתי, וכל האחרים לעזאזל. אני, אשתי, וילדיי. יש אנשים כאלה, נכון?
משפחות כאלה שהם להקות זאבים. אתם לא מכירים? אנשים פרימיטיביים דרך כלל ככה. אל תיגע באח שלי. לא משנה, אח שלא פושע. מוכר סמים או, לא יודע, הורג תמורת כסף. אבל הוא לא ימסור אותו למשטרה, זה אח שלי. מפגר. זאת אצלו האהבה יותר חשובה משל האמת. מפגר. טוב, זה אגואיזם משפחתי. אפשר להרחיב את האגואיזם. אני, אשתי, ילדיי, יש למשפחה רחבה. בני דודים, אחיינים, אולי, אל תיגעו במשפחה. משפחת מאפיה כזו, מתקרבים, מגינים, לא משנה, כולם רוצחים כל הפושעים, אבל מגינים כל הראשון. אפשר לשבת. אפשר לעם. אני והגרמנים שלי. האחרים שימותו כולם. אנחנו נהיה מעצמה, אימפריה, נרבוש את כל העולם, נדרוך בזעם על כולם, נגנוב את כל כספם, כל המשאבים שלהם, ונהיה העם הכי חזק. אתה יכול לחיות עם מחשבה כזו? סירחון. זה כל המחשבות של הלאומיות בכל עם ועם. אז כמובן שעם ישראל לא יכול לאמץ מחשבה מסרחת כזו. וזאת לא הלאומיות הישראלית, שיהיה ברור. את הלאומיות של הגויים היא פרי שכלם של בני אדם. היא של תועלת. הלאומיות הישראלית היא נבראה על ידי הקדוש ברוך הוא. וגם הוא מקור כל טוב, אז לא יכול לברוא דבר כל כך רע. איפה נבראה הלאומיות הישראלית? אגב, הוא פונה לאברהם אבינו. לך לך מעצמך, אל הארץ אשר אראך, ואשך לגוי גדול. הנה לאומיות. בשביל מה? גוי גדול בשביל גוי גדול. תהיו חזקים, כלכלה משגשגת, צבא חזק וכולי. לא. המשך הפסוק, ונברחו בך כל משפחות האדם. גול גדול כדי להטיב לכל היצורים כולם. כלומר, הלאומיות הישראלית במהותה היא קוסמופוליטית, היא אוניברסלית. היא בעד הטוב האלוקי לכל. זאת הלאומיות הישראלית. פחות מזה זה זיוף. כל מי שלימד אתכם בכל מיני מסגרות חינוכיות, לאומיות אחרת, הוא שיקר לכם, אין לזה כל קשר לאומיות ישראל. ישראל, אני חזר, אני נדרוס את כולם, זה נאציזם, זה לא לאומיות ישראלית. אין לזה כל קשר לאומיות ישראל. זה חיקוי. אז כמובן, מי שלא נטוע בעולה של תורה, ומתעוררת אצלו הלאומיות בעידן החדש, באופן טבעי, בגלל ששכינתה קמה מעפרה, אחר הוא מנסה להסביר לעצמו מה קורה לו. מה קורה לי? קורה מה שקרה לגרמנים, קורה מה שקרה לאיטלקים שביקשו הגדרת זהות חדשה אחרי מלחמת העולם. אבל זה לא קשור בכלל, זה לא נכון. קורה בכלל שהשכינה מתעוררת, והשכינה זופה את השם בעולם, וכשבחו טוב לכל טוב, ושם לכל אנחנו לא מעשר, ואתה מחיה את כולם, זה מה שקורה. בגלל זה התעוררת ללאומיות, כדי להביא הטבה כוללת לכל העולם כולו. זאת הלאומיות הישראלית. אז לנו, בעיית הלאומיות לא דוקרת. אצלם, בעיית הלאומיות היא מהווה אנטגוניזם מוחלט, סתירה מוחלטת, לטוב המוחלט, למוסר המוחלט. אנחנו הם אחויים. הלאומיות הישראלית והמוסר המוחלט, היינו אח. אתה יודע? זה אולאומי לאומי אמץ? כן. נמשיך. אז זה מה שהוא אומר פה. הבא באמת לאירופה רק בשאלה מאת היהדות. הם שאלו את זה מהיהדות. וככל זמורת זר, לא יוכל עדיין להיקלט ברוחה. זאת אומרת, הם לא ברי אחי לקלוט את הרעיון הגרנדיוזי הזה של מוסר מוחלט. כי הם עדיין חיות. בני אדם, חוץ מישראל, עדיין לא התעלו למדרגת אדם. אדם אתם, אומר הנביא, אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם. זה לא אומר שבפוטנציה, בפוטנציה כל אדם אשר הוא אדם הוא אדם, יש שם בעוד סלם אלוקים. אבל בפועל הם רחוקים מאוד מלהיות אדם. הם יכולים לדבר על רעיונות נפלאים וכולי, אבל בפועל הם חיות טרף. אגואיסטים, אכזריים, תוקפנים. ראינו את זה בכל המלחמות. ביניהם לבין עצמם, נגד עם ישראל, בשואה, לא משנה. אכזריות נוראה. אותנו, עכשיו כמובן הרב הוא מסייג, לפי מה שאתה שואל, אם נהיה מה שהיננו,
ולא עסוקים בלחכות את אומות העולם. אותנו, אם נהיה מה שהיננו, אם לא נתגבר להתעטב בשמלת זרים, להתדמות לאירופאים, שדמות החיקוי שלנו זה אמריקה, לא עלינו. אין שאלת המוסר דוקרת לנו. אין שום סירה אצלנו בין מוסר מוחלט לבין לאומיות, כי הלאומיות היא כזאת. הננו חשים מקרבנו כולנו, כללות אומתנו, שהטוב המוחלט, הטוב אל הכל, לזאת חווי לחשוף. פחות מזה לא מעניין אותנו. רוצים טוב לכל. ועד יסוד זה ראוי לייסד ממלכה ולעניין פוליטיקה. רק על זה. אם זה לא בשביל זה, אפשר לסגור את המדינה. אם מדינת ישראל לא חותרת ליעד הזה, אפשר לסגור אותה היום. אין לסמוד קיום. להקים עוד מדינה תפוקה בעולם, מספיק, יש מספיק כאלה. להקים עוד איזה ישות פוליטית שדואגת רק לאזרחים שלה, לא צריך מדינת ישראל. יש אמריקה, יש רוסיה, יש את זה. כולם מסכים, אז שהיהודים יחיו שם, עוד עצור. לא למען זה בנו לארץ ישראל. להקים מקלט בטוח ליהודים. זה גם טוב, שלא יחו יהודים. אבל זה לא האידאל. אלא כיסא השם בעולם. כלומר, טוב לכל. מחייל כולם. רצת לו? לכאורה זה לא אידיאל שם הולך איתו כרגע. אף על פי שבאמת בעומק וזה... נכון. לכן אומר, אם נהיה מה שעיננו באמת. זה ככה בפוטנציה, וזה למען זה כמו הביא אותנו לארץ ישראל, הוא יסביר בהמשך למה בהתחלה זה לא מופיע כאן. ברור? כמו שאתה אומר. 30 שנה הזוג הזה הוא עקר, לא הביא ילד. והם חולמים להביא ילד לעולם שיהיה גדול גם המשה רבן. והם השקיעו. זאת אומרת, הם התארו, התקדשו, חלמו והתפללו. באמת הורידו נשמה ממרומים חצובה מתחת כיסא הכבוד, כמו זו של משה רבן. כן, אבל אחרי יומיים שהוא נולד, מה הוא עוסק? נחלה חיתולים. לזה ציפינו 30 שנה. אחד בשר הזה, מכונת ייצור של צורה. יש בו את הפוטנציאל הזה. צריך לחנך. ויש פרנסה מתאימה לכך, תורה. אז 2,000 שנה אנחנו חכים לתקומת עם ישראל בארצו. ומה הוא עושה בזה? מפין ממשלה כל שלושה חודשים. סבלנות. מצב טוב עכשיו, לא משהו. הרבה יותר זה מה שהתחילה את המדינה. נראה לנו מובן מאליו. שארץ ישראל היום היא מרכז התורה העולמית. גם הכי אנטי-ציונים אין להם ברירה מאשר לפתוח את ילדיהם לארץ ישראל. כי רק שם אפשר ללמוד תורה כמו שצריך. ובזכות מי? בזכות מדינת הכופרים. מי התורם הכי גדול לכל הכוללים, לכל הישיבות בעולם? מדינת ישראל. נכון, היה איזה סיום שש של 60 אברכים מצוינים בבני ברק. שאז בא בלי ירושלמי הכל ביחד על עצמו. ובזכות מי כל זה? בזכות מדינת ישראל. זה לא מדברים. והם העצמאות, יש הרבת הלפידים, אני חושב לזה, והרצל. המסורות. המסורות. כן, כן. כל מיני תגליות, מדעיות וכו', וזה ממש מלבב ומרגש מאוד. אולי יביאו אחד שסיים את כל התורה כולה. באמת, בחירות כפיים סוערות למדינת ישראל, שבזכותה, הנה, מתחילים לטעום את הפירות הראשונים, שתחיית ישראל בארצו באמת, התחיית הרוח. ועוד, עוד אנחנו צריכים, נביאים וכו'. סבלנות, בלי לחץ, אנחנו בדרך. טוב. אז כללות אומתנו, שהטוב המוחלט, הטוב לכל, לזאת ראוי לחשוף. ועל יסוד זה ראוי לייסד ממלכה ולהנהיג פוליטיקה. זה לא בשביל קומבינות. ואנו רואים מבשרנו שהטוב המוחלט הוא הטוב האלוהי הנצרי שבמציאות כולה. אי אפשר להגיע לרעיון הזה של הטוב המוחלט מבוסס על יצירה אנושית. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו מהו הטוב המוחלט. ואנו שואפים תמיד לצאת בעקבותיו של אותו טוב המוחלט, במובן לאומי כללי. וזה החידוש של עם ישראל. לא לעשות יהודים טובים. זה גם הגויים יודעים לעשות גויים טובים.
לעשות מדינה טובה. זה יסוד כיסא השם בעולם. זה החידוש הישראלי. אתם תראו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, ממלכה. ורק זה מה שישנה פני תבל. גם אם יש 10 מיליון יהודים שלומדים בישיבות, מפוזרים בכל העולם, זה כמעט לא יתחום כלום לעולם. כי תמיד תחזור, תחזור הטיעון. לא, זה טוב ונחמד, זה ברמת הפרט. נראה איך אפשר לייסד אומה על יסודות של המוסר האלוקי. בלתי אפשר, אומרים הגויים. תנו לקיסר של הקיסר, כולם יהיו שלמים. לא אם זה טוב, יש בית כנסת, פולקלור, עושה כל מיני שירת מכבים ונעשה בנחמד. כל החיים הריאליים, הפוליטיקה, זה הכלכלה, התעשייה, המחקר, זה אי אפשר להצליח להיות חיות אדם. ככה טוענים הגויים. ואנחנו נראה להם שאפשר. ואפשר לייסד צבא מוסרי. זה לא בגלל שאתה חייל, שאתה הופך להיות חיית אדם. כנהוג בכל צבאות עולם. כל צבאות עולם. אדם עולה על מדים, פורק מעליו כל העולם מוסר. אונס על ימין ועל שמאל, שודד, נכנסים לכפרים, גומבים את הכל. ככה זה. אמריקאים הצדיקים בווייטנאם, באיזו אכזריות נורא הם נלחמו שם. גם נשים, גם נשים עדינות, אז כן. חזרו במלחמת וייטנאם, כל אחת צריכה 4 פסיכיאטרים כדי לחזור לחיים שפויים. כל כך עסקו באכזריות נורא. ככה זה. הם חיות טרף. באזרחות לא נעים. עולים על מדים, אוף, הפסקה. אפשר למשל, להיות באמת מה שאנחנו. זאת אומרת, אתה רוצה ברומטר מוסרי, לדעת איפה אומה עומדת, הסתכל עליה בצבא. צבא ישראלי, אם חייל מעיז לגנוב שעון מאסיר, הוא נכנס לכלא מיד. שמע, הצבא בעצמו נכנס ושודד כל הכפר, אחרי שהוא אנס לכל אנשים. כל הצבא, בצבא, אתה פורק את עול האזרחות שכופה עליך להתנהל בצורה מוסרית על טבעי. חוזר לצבא, אוף, נשים לרווחה. זה גיהנום, האזרחות בשבילה. ולכן הם צמאי מלחמה. מלחמה זה חופש. אזרחות דיכאון, בית כלא. הכל אסור, אפשר לחיות. זאת אומרת, יש לי כל מיני תאוות, אסור, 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 אסור. זה בית כלא. זה שהוא שלב, זה כמו אריה מסוגר, הוא משתגע, שובר את כל הסורגים ויוצא מטורף. ולכן הם יוזמים מלחמות. הם אוהבים מלחמות. מלחמת 100 שנה. איזה כיף, 100 שנה של גרעין. אצלנו מלחמת 6 הימים. 6 הימים גומרים, חוזרים הביתה. אנחנו סונים מלחמות. אוהבי טוב, אוהבי שלום. לכן, בגלל שאנחנו שונאים מלחמה, עושים את זה על הצד הטוב ביותר כדי לגמור בהם. יעקב ישתם, יושב אוהבים. זה התמה שלנו. לפעמים יודעים להתחפש עם בגדי עשיו. אבל זה לא הלך. זה בכלל לא הלך. מי זה החיילים הנוראים הישראלים שמטילים אימה על 100 מיליון חיילים ערבים? ואתה, תראה כל הכמד, כל כך מפחים, זה אני עם הקרש שלי. אבא נחמד, ילדים טובים, תראה כמה מתוק. נראה לך חייל זה? כולו דבש, כולו מתוק. זה החיילים שלנו. ראית פעם מישהו אכזרי בצה"ל? אפילו לא מעיזים לומר, המפקדים, להרוג. לנתחל את האויב. אי אפשר, ערבת דיבור, לא יישמע בפיך. לא רק שאסור לרצוח, אסור לומר רצח, להרוג. נתחיל. קשה לנו. לא אוהבים את זה, שונאים את זה. שוקקי חיים. זה הצעה שלנו. לפעמים מתחפשים לדובים כדי להפחיד.
אז לא אנחנו בכלל. אבל לחוקי צה"ל לא קבעו אנשים יהודי תורה. מה אתה אומר? חוקים של צה"ל למוסרים לא קבעו אותם אנשי תורה. זה הטבע הישראלי שכולו תורה. מי זה עם ישראל? זה תוצאה של 2000 שנות ידע היסטוריה שעסקנו בתורה בערב שנה. ונמצא עמוק עמוק בתודעה הישראלית. אז יש בדור האחרון, הרב מסביר, למה הוא פרול וכו'. אבל הרושם של עירת שמיים, עמידות טובות, של רחמנים וביישנים וגומלי חסדים, שהוא נמצא בטבע והוחצן למדרגת התודעה והחיים שלנו במשך 2000 שנות עבודת השם אינטנסיבית, זה נמצא היום החברה הישראלית. אנשים טובים הישראלית. לפעמים רבים, מסכימים וזה. סתם, עכשיו אנשים טובים. יש לו חושבים שהיריב האידיאולוגי מהשמאל, והדבר, והדם טובים. סוגל עמוד עמוד חסדים. הוא מבולבל. הוא חושב שזה מה שהביא הכי טוב לעם ישראל, למדינת ישראל. מבולבל. אז זה לא נובע מרוע, נובע מטוב, מאהבת ישראל. מסירות נפש של עם ישראל. איזה זה מסירות נפש? הרי הוא נגד בכל תוקף ההתיישבות ביהודה ושומרון. כי הוא חושב שזה מעכב את השלום וכולי וכולי. אנחנו צריכים להתייצב ומשרת ביהודה ושומרון. ושומר על אנשים שנואי נפשו מכלי אידיאולוגית. מסירות נפש. הוא אומר לא, אני לא משרת ביהודה ושומרון. יש כמה משוגעים כאלה. זה חורי ביהודה. הולך. נגד, שאיפה, נגד כל האידיאולוגיה שלו. כי הוא אוהב את עם ישראל. טוב, נמשיך. אבל פה זה הרבה יותר, זה לא לאהוב את המשחק, זה לאהוב את הכל. זה מדובר. זה הסכימה. טוב. אז אנו רואים מבשרנו שהטוב המוחלט הוא הטוב האלוהי הנצחי שבמציאות כולה. אנו שואפים תמיד לצאת בעקבותיו במובן לאומי וכללי, זה החידוש. על כן, האהבה אלוהית והדבקות באלוהים היא לנו דבר עצמי אשר לא יוכל להימחק ולהשתנות. עכשיו בוא נחזור לתקופת שלמה המלך. בדיוק יצאו ממצרים, הגענו לארץ ישראל, התחלנו להקים מדינה אז. אז לא היינו יכולים לעמוד נגד הזרמים הכלליים של העולם, שלם ביסודם כי אם אהבה עצמית הגסה. וכאשר התהלכנו עם הלאומים שכננו, קלטנו את קרבנו את רוחם הזר, אשר לא היה יכול להימזג בנו והיה מאוחרנו. כלומר, שלמה המלך אז, היה לו חלום גרנדיוזי כזה, להביא כבר גאולה לישראל ולעולם. אז הוא יצר קשר עם כל העמים, הוא התחתן עם בנות כל המלכים, כדי שיהיו קשרים דיפלומטיים. ואז, מכיוון שהיינו אז ילד רך, לא היינו מספיק עוצמה להשפיע עליהם, ולהפך, הושפענו להם. כל התרבויות הסובבות חדרו לתוך מדינת ישראל דאז וקרסנו מבחינה תרבותית. אנחנו על אלוהי נחר הארץ, נמשכנו לזנות וכל התרבויות הקלוקלות של האומות הסובבות אותנו. והנה נצטרפנו בקור עוני, אז כטיפול אלוקי הוא שלח אותנו לגלות. עברו עלינו שנות 2000 שלא יהיה לנו מצד כללות האומה עסק עם דברים חומריים, כלומר, ביותנו פה בארץ ישראל עסקנו יותר מדי מחומריות, ואפילו סטינו לתומה, לכל הנאות החושניות הגופניות. מה הטיפול? קיצוניות הפוכה. 2000 שנה, שום עיסוק בחומר. רק אופנים. זה הטיפול. כמובן, יהודים עבדו לפרנסתם, אבל זה לא היה מתוך מהלך של עם ישראל. אם אנחנו רוצים לסכם אחרי 2000 שנות גלות, עם מה עם ישראל חוזר לארץ ישראל? עם ספרייה. זה התוצר של עם ישראל, 2000 שנות גלות. לא בנו לפה עם
הצלחות בזירות, בזירה הבינלאומית, מבחינה פוליטית וכו'. בכלל לא תסכנו בזה בכלל, זה לא עניין אותנו בכלל. תסכנו במוסר, מירת שמה, מתפילה, בקושה וכו'. כלומר, הפרזה קיצונית בפניות. הנה נסתרפנו בקור עוני, עברו עלינו שנות 2000 שלא היה לנו מצד קלות האומה עסק עם דברים חומריים. היינו אומה פורחת באוויר. וחלמנו רק על דבר מלכות שמיים, על דבר הטוב האלוהי המוחלט, בלי כל קשר לפוליטיקה, בלי כלום. מצב משונה זה, היה לנו לרפואה יפה. הוקלטה בקרבנו פנימה השאיפה הטבעית לנו על דבר הטוב האלוהי הכללי. כלומר, ביותנו מנותקים מכל העשייה פוליטית, מכל טיפול של פיתוח עולם הזה. אז התעצמנו מאוד. במוסר, בטוב, במוסר מוחלט, בדיוק מה שהיה חסר לנו, כי התערבנו עם התרבויות של הגויים פה בארץ ישראל. טוב, עכשיו חוזרים לארץ ישראל. אבל עכשיו שוב אנו קרויים לגשמה, כלומר כל מה שחלמנו, דיברנו על מוסר מוחלט, על טוב, על צדק, על יושר. כן, אבל לא היה לנו על מה להכיל את זה, כי הכל היה תיאורית. עכשיו חוזרים לארץ ישראל. עכשיו רוצים ליישם. מבינים? לא לחצוח. כשאין אפשרות לחצוח. זה לא חוכמה גדולה. לא לגנוב כשאין אפשרות לגנוב. זה לא חוכמה גדולה. למשל, אתה יושב בבית המדרש ונעים לו בטוח. זה שאתה לא מרמה. לא כל כך קרובה, כי אתה לא עוסק במסחר ממנו. אתה רק עוסק בתפילה, בלימוד מסעד השעים, לימוד אורות. אבל אם אתה מנהל חברה כלכלית, עם תחרות קשה מאוד, עם כל מיני חברות אחרות, ואתה שומר על אותו מאוד יושר, זה גבורת הגבורות. עכשיו עושה את המבחן. 10 שנים למדת בישיבה מה זה צדק ומה זה יושר, זה התיאורטית. מתי אתה מקשים את החזון? עכשיו אתה עושה את ממשרה. 2000 שנה חלמנו על מוסר מוחלט. לא היה לנו מה להכין אותו, בתור אומה. עכשיו מייסדים אומה, עם כל הסיבוכיות הכרוכה בכך. למשל צבא. איך שומרים על מוסר עליון שעסוקים במלחמה? ופה רואים את היתרון הישראלי. פה מתחיל קידוש השם. כלומר, מלחמות ישראל היום מהווים קידוש השם רבתי. לא רק לאלו הצופים מהצד, זה פשיטה. גם אלו הנלחמים לבנינו. הם רואים איך אנחנו נלחמים במוסריות עליונה. מושפעים. גם רשעי אדם אלו מושפעים מאיתנו במלחמותינו נגדם. הם רואים למשל שאויב נופל לידם. איך אנחנו מתייחסים אליו? בהגינות, בעדינות. אומרים, חייל ישראל נופל בידיים שלנו, ציצות היינו עושים. אז מצד אחד אומרים, פריירים. אבל אל תשכח, גם הכי שפל שבתוכם יש לו צלם אלוקים. והצלם אלוקים שבו מוקסם בהתנהגות המוסרית של ישראל. ואנחנו עוזרים לו לצאת לפועל. עכשיו נדבר על גויים אחרים. מה שהם יושבים להם בלונדון, בבית ספר ללוחמה. הם לוחמים, הם רוצים ללמוד כמה מיני אסטרטגיות מלחמתיות. בין היתר, מעבירים להם סרטים של קרבות ישראליות. ישראלים. אז הם רואים איך המפקד הישראלי, בעל כישרון עם תיאור מדהים, פתאום חסר את זה, ממציא עוד משהו. רואים כל הדברים. אז הם באו על דעת לראות את הצד המקצועי שבלוחמה. אבל באמצע הסרט הם רואים חייל ישראלי זוכה תחת מטח של אש ללכת להציל ילד ערבי קטן. הם רואים, הם לא יכולים להתכחש לזה. הרף המוסרי שלהם מתעלם. הם רואים ג'יפ ישראלי עוצר, לוקח אישה הרה, לוקח אותה ללדת של האויב. הם רואים ישראלים שמסכנים את חייהם ועושים סיכול ממוקד כדי חלילה לא להפיל שערה אחת מחפים מפשע. כל זה הם רואים.
לא שאני בא להצדיק את זה, זה אסור בכלל הלכתית. כי מלחמה חייבת להיות טוטלית. אבל הנפילה המוסרית הזו, במפורט נובעת מעודף מוסריות ישראלית. באהבת החיים. כלומר, במלחמות ישראל, בתועבה של המלחמה, אנחנו מלמדים קודש. אתם מבינים? זה מה שאומר, הגיע הזמן לגשמה בחיים. כל מה שלמדנו 2000 שנה מוסר תיאורטי, עכשיו הגיע הזמן להגשים את זה בפועל. וזה הסכינן בניהול מדינת ישראל. אבל עכשיו שוב אנו קרואים לגשמה בחיים. זהו דבר התחייה. אם חשבתם שהתחייה זה סתם כדי להציל יהודים, לא. זה לבליט את הקודש לעולם. איך מנהלים מדינה על פי הקודש האלו. עכשיו, עם חלקים רבים מהסתעפות חזיונותינו, כלומר, חלמנו על מדריבות, מוניות, עליונות מאוד, התקטנו בכמותם והיפגשם עם המציאות, זה מה ששאלת מקודם, אורי. נכון? נראה קטן, זה איפה כל המוניות, איפה כל הגושה. בראשית דרכנו אין רע. כי המציאות אין לה כנפיים מהירים כאלה של הביזיון. אתה יכול למשל היום לדמיין ולחלום להיות במדריבת הגושה, פרק קווה במשלת ישראל. אתה יכול לחלום. ואתה יכול להבין בדיוק מה זה היום. אתה קורא וקורא, בסוף אם אתה הדחת על עצמך בדיוק מה זה מדריבת הגושה. זה אומר שאתה כבר שם? הלוואי, עוד 260 שנה תגיע עכשיו. מעוף המחשבה, זה מהר מאוד. לסחוב את המציאות הגופנית שלך, זה לאט. אז 2000 שנה חלמנו על בחוץ שמיים, על תואר, על קדושה עליונה מאוד מאוד. עכשיו, אתם מתחילים להקשיב. שווה, שווה. לוקח זמן. התחייה סוברת את כל אידאלינו הנצחיים, סוברת בתוכה הכוונה. ויגון הסתם. בהתחלה, במעשים קטנים. איפה, כל החלומות, על תיקונו למרות שעדיין. תכלס, מה עושים? חורשים אדמה וזורים קצת חיטה. מעשים קטנים. בהשתדלות מתנחלת לדורות, מתנחל פה בארץ ישראל, לשוב אל הארץ, אל המקום שזכויותינו וסגולותינו מתינות לנו, זאת בוודאות, ארץ ישראל היא הקרקע הפוריה, המתאימה להוציא לפועל את הפוטנציאל שלנו. בהתייחסות של כבוד לכל אוצרינו בעבר, רוח ניסה לקראת הרומות, האומה בעתיד, חולמים, איך היינו פה פעם בארץ ישראל, איך יהיה, כי בן לבן המקדש. ההולך ומתעלה על פי חפצנו ועמודתנו. החיבה היסטורית לעם, לארץ, מוכחת להתפרנס מהאמונות והדעות של העבר. אמנם, כל זמן שמתעלה, מתעלה שאיפת רוחנו, מתגדל בנו אור העבר. לקל וחומר שלא יתקטן ולא ייסוף. ולעד לא תחזור בקרבנו הדעה האלוהית למין מכניקה טבעית עיוורת חרשת. כלומר מה שנקרא בלשון חז"ל, מצוות אנשים מלומדה. כשאנחנו אומרים, בגלות היינו יותר דתיים. נכון. אולי. אבל כמצוות אנשים מלומדה. מכניקה עיוורת. למה את הולכת למקווה? כי מה לך למקווה? זהו, לא צריך שום הסבר אחר. למה את עובדת הבשר במים? כי ככה ראיתי. זה המתכון כנראה. ככה עושים ציצות. אי אפשר לעשות ציצות, לטבול את הבשר במים ולשים אותו במים. אתה לא שחד למה זה. כי אתה כל כבר מוכשר. זה לא שהיא הבינה והיא התכוונה לעשות את זה את רצון השם. מכניקה. אז יכול להיות שמבחינה מעשית, אנשים קיימו יותר. אבל כמה היו מחוברים להבנה עמוקה שבדברים האלו שואף לאפס. חוץ מגדולי ישראל. ההמון הפשוט קיים תורה ומצוות באופן אינסטינקטיבי. כותב הרב במאמר שנקרא תקופת המעבר, במאמרי הראייה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מעוניין שעם ישראל ישרוד. האחיזה שלו בתורה ומצוות גורמת לו הישרדות. אז עם ישראל אוחז בתורה ומצוות. לא בגלל שהוא מבין כל יהודי חיילו בתוניס, במרוקו או באלג'יר, שקיום המצוות זה יחבר אותו לאוצר הלאומי הישראלי. לא. כמו שחתול נזהר מאש ולא קופץ מקומה 12, אינסטינקט.
לכן הוא אוחז במצוות. וזה נכון. מי שאחז במצוות, נמצא איתנו היום. מי שלא נעלם. אינסטינקט. מחניקה עיוורת. אומר הרב, לא נחזור לשם. יש אנשים מתגעגעים. הלוואי שנחזור ליהדות המפוארת, המפוארת שהייתה במרוקו. חלילה וחס שנחזור לשם. איי, פולין, פולין, כמה זה יפה. השם ישמור שנחזור לפולין. לא רוצים לחזור לשם. רוצים לחזור ליהדות של דוד המלך. של אברהם אבינו, של משה רבנו. ויותר, לתורתו של משיח. זה מה שהוא אומר, מסתכלו. לעד לא תחזור בקרבנו הדעה האלוהית, כלומר דבקות בשם, למין מכניקה טבעית, עיוורת חרשת, אסורה בדורות עקרות, שלא מולידות כלום. חדים, יראת העונש, ספרו אותי בגיהנום, אני הוקם מהחברה, יחרימו אותי. תבינו, מה שאני מתאר, זה לא מציאות של לפני 2000 שנה. לפני 70 שנה ככה קיימו יהדות. עליתי לארץ, הגעתי ישר למכון לב. חבר חדר, יהודי מרוקאי שהגיע ישר ממרוקו, שלא עבר דרך הפירמות האירופאי בצרפת עם הרוב הצפון אפריקאי. ישר ממרוקו נגיע לפה. הוא מספר לי. אני כשהייתי במרוקו, מי שרצה ללכת לקולנוע בשבת, הוא היה צריך להקיף את כל השכונה היהודית. כמו אם תופסים אותו, גומרים אותו במכות. אז אתה רואה מה היה המניע שלו לעבוד את השם? אללה, אללה רבה. טוב. פחד העונש, פחד החברה. יש אנשים טיפשים אומרים, תראה, מה עשתה הציונות לילדינו התיאורים הקדושים באור? הפכה אותם לחילונים. מי שאומר את זה הוא סתם טמבל. ומה קרה למרוקאים שהגיעו לצרפת? הם גויים. מזמן. כי כבר הסבא שלו התחתן עם גויים. והנכד הוא גוי מזמן. פה לפחות הוא יהודי. והבן שלו יהיה תמיד רחם. כלומר זה מה שנקרא קשר מתאמי ולא קשר סיבתי. אבל עכשיו אדם שלא למד מדע, הוא הולך לו בערפל חרב, ותראו, היה יהודי מרוקאי, הגיע לארץ, הפך להיות חילוני. סימן שארץ הפכה אותו לחילוני. אולי סימן של פקטור X, פקטור Y, פקטור Z. לא, אבל הוא נוטה לעשות קשר סיבתי. אז איך מפריחים את הקשר הסיבתי הזה? מבחינה מדעית. תראו את אותו אדם, שלח למציאות אחרת, אם גם הוא עבר את אותה תופעה. הסתבר שכן. כל יהודי מרוקו הגיעו לצרפת, פחדו כל עוד. למה? כי מה שגרם להם להיות שמה דתיים, זה לחץ החברתי. היא פחקה החבילה, הגיעו לאזור חדש של לחץ חברתי, הכל התפרק. כלומר, הם היו כופרים כבר שם. אלא בגלל הלחץ החברתי, המשיכו במכניקה עיוורת, הגן תורה ומצוות. הגיעו לארץ כנען, לא היה לחץ חברתי, הדרבה, האופנה הייתה בדיוק לעבר להיות חילוני, פחו כל עוד. כלומר, לא הציונות הפכה אותם לחילונים, אלא שסולק הלחץ החברתי. בסדר? כנען לתימנים, כנען לכולם. מכניקה עיוורת. אז לזה אנחנו לא רוצים לחזור. רוצים להגיע לעבודת השם באמת. וכדי להגיע לעבודת השם באמת, צריך להיות בתוך החלטה רצונית חופשית. וכדי שתהיה החלטה רצונית חופשית, צריך שלא תהיה שום כפייה, אפילו לא של אי נעימות, של כבוד אבא אם. כלומר, אם אבא שלך דתי, לא נעים לו להיות לא דתי. נכון? יש איזה כפייה מסוימת. לא, לא ראיתי את אבא שלי מן התפילים. וגם לא ראיתי את סבא שלי מן התפילים. עכשיו אני יכול להניח תפילים. מרצוני החופשי, זה עבודת השם באמת. אתם מבינים את התהליך האלוקי? במה הכפירה תורמת לעצמת האמונה האמיתית. חינוך זה לא לשתול בך נתונים, לעזור לך לגלות את הפוטנציאל. אתה מכיר איזה נוסחת פורמולה מגית שנותן לך תוצאות 100% להעמיד ילדים דתיים?
אין. אין. אתה רואה את הרבנים הכי גדולים, הכי דגולים בחינוך, יוצא להם ילדים ארצים. בכל המגזרים. אתה רואה רב גדול? אתה רוצה שמות? אברהם אבינו, יצחק אבינו, משה רבנו, רשימה אינסופית. כל גדולי ישראל במהלך כל ההיסטוריה. כמעט ולא היה להם בן דוד חכם. מי שיש, יוצא דופן, הרמב״ם, בנו, גם דוד חכם. זה נדיר. עד כדי כך שהגמרא שואלת, מפני מה ביניהם של תלמידי חכמים אינם תלמידי חכמים? זה הנורמה. מרד הדורות. אין נוסחה. משפחה חופשית. אני משתדל. ליתר דיוק, אני משתדל כמה שפחות להרוס. זה כבר הישג נכבד. אתה כל כך נודיק וכפייתית. כפייתי שאתה גורם בדיוק לתשעת הדת. תרים ויסע את סבורתיך, השתדלתי לו להרוס. ואז אולי הבן שלך יצא נורמלי. חוץ מזה חינוך, זה לא דיבורים. לזרק חמה. אם אתה טוב, יש השפעה סמויה, בלי דיבורים, והבן שלך יהיה טוב. ככה זה הולך. אם השפעה עניין אותך בחיים זה כלל ישראל, סביר להניח שגם הבן שלך יעניין אותו כלל ישראל. אבל אם בתוכיותך, מה שעניין אותך, זה הקרש של עצמך, ואתה אלוף לעשות נאומים על כלל ישראל, הבן שלך יצא אגואיסט כמוך. ושום דיבור לא עזר לו. שימה זה, בורת יפה על שולחת שבת, וכל זה בלוף. מה שאתה באמת, זה מה שאתה מקרין. והשמש לא עושה דרווין, בגלל שהוא אור, אז הוא מאיר. הוא לא אומר, מסתכלים עליי עכשיו, כדאי לי. מה שקוראים בתנועות נוער, דוגמה אישית, חניכים מסתכלים, לא יפה. מה ששם טמבלים על החניכים, מציצים בין החרקים. הם יודעים בדיוק מי אתה, ומתי אתה עושה הצגות. והם השתדלו להיות כמו שאתה בי אתה באמת. אז אם אתה לא מרוצה מהסביבה שלך, תתעלה. בלי לשים לב, אל תסתכל על אחר. תם וישר ויראה השם. וזה יקרין. אם לא יצא דתי, לפחות יצא אדם טוב, אידאליסט, ציוניסט, עושר נפשו, רוצה להגיע יותר חמת קל, שכל זה. לא רוצה להגיע מלא כסף. השפעה סמויה. טוב, אני אשתדל לסיים. אז לעולם לא נחזור לזה, למכניקה טבעית, עיוורת, חירשת, אסורה בדעות עקרות, שאין לה מה להפרות ומה להחיות. כי אם ילכו מחיל אל חיל, יראה אלוהים מציאה. ואם גם נדמה בקירות עין שעברו לפי אלוהינו העתיד מאופל, אנשים חושבים, עבר, התורה, המסורת, המצוות, זה חושך. ככה מנסים לפתם פה את המוחות. יזרח עליו האור ויזר ויוציא לפועל את גניזותיו. אנחנו נצטרך להסביר במה התורה והמצוות וכל זה לא חושך. זה אור. רחבה מצוות כמה מאוד. זה התפקיד שאתם נחמים שבדור. ללמוד אמונה ולהעמיק באמונה ולהסביר בגודל מה יהיה תורה. עשים מחשך לפניהם לאור. מה שעד עכשיו היה נתפס כחושך, נהפוך את זה לאור. ומעקשים למישור, מה שנראה, נראה מעקום, נראה כמה זה ישר. אלה דברים עשיתים ולא עזבתים. עשיתים כבר לרבי עקיבא וחבריו. כלומר, רבי עקיבא הוא כבר הבין מה הגודל העצום של המצוות. בדורו, אף אחד לא הבין. עכשיו אנחנו ננסה להבין כפי שרבי עקיבא כבר הבין של אלפי שנים. תבין ולהסביר. עכשיו, אם היחס האישי, של כל פרט, בכל דרכי החיים, במילואם ובטובתם ובטובם, בכל עדינותם ומותקם, בכל חום עדנת אהבתם ורם עוז מורתם, אל הרוח הלאומי הכללי, אז אנחנו צריכים להסביר את היחס הקיים, מהם קיום מצוות ללאומיות. וזה לא ערכים שעומדים בסתירה כפי שזה משווק, בדיוק להפך. לכן, אין לך יותר צחוק מאשר להגיד את השקר הגס הזה דתי-לאומי. כאילו זה שני דברים שונים שאנחנו מחברים באופן מלאכותי. אי אפשר להיות דתי בלילות לאומי, אפשר להיות לאומי בלילות דתי. זה אינוח. אתה באמת דתי, כלומר דבק בשם. אז אתה רק הלכו מוכר בעמו ישראל באהבה. אתה כל כולך אהבה לכלל ישראל. אז אתה לאומי. אם אתה באמת לאומי,
אתה לא לא לאומי במובן הגש של הגויים, של האגואיזם, אבל הלאומיות הישראלית האמיתית, שממלכת פונים לגוי קדוש, שטוב השם לכל ולחמה ולכל מעשיו, ומה מה יותר טוב אשר להוציא אותם מהבערות ומהכפירה. אז ודאי שהלאומיות היא מחייבת גם השתחשות עמוקה מאוד בתורה. אז היינו, אך לא צריך להגיד. אז את זה אנחנו צריכים להסביר, כי כל כך זיבלו את המוחות, שיש אנטגוניזם, כביכול, בין הלאומיות לדתיות. לא, זה הולך ביחד, זה אותו דבר בדיוק. שנינו רודפים בדיוק את אותו דבר, את טובת ישראל, את טובת העולם. השואף חכה לטוב אלוהי בכלל, בכל ועל כל. ואיתו את כל הולכות חיה ותכסיסיהם, תפעל לך. שאם כל זה לא פותח עדיין, עדיין הלוך והתפתח, לפי תגבורת רוח המן, ככל שנתגבר ברוח, נעמיק ברוח שלנו, בסוף נצליח להסביר, לעצמנו קודם כל, אחר כך לכל עם ישראל, שזה הולך ביחד. וכשיגיע בזה למידה זו, שיהיה קולו נשמע בעולם המדיני, כלומר שהקודש הופיע לא רק בבית הכנסת, אלא בכנסת. כשם שהוא נשמע בעולם המוסר והאלוהות, אז יגלה את עצמו וכוחו. כל טוב, אלף אלף.